היי, אתם בעשר אצבעות, והיום נלמד על שברים. בטוח נתקלתם בשברים כבר מתישהו עד עכשיו. אולי אכלתם חצי פיתה עם שוקולד, או חלקתם תפוח עם מישהו חצי-חצי, או שאיחרתם לשיעור הראשון בבית הספר ברבע שעה? אז מה זה שברים, ולמה אנחנו צריכים אותם? אנחנו יודעים שאחת הסיבות שיש לנו מספרים, היא כדי שנוכל לתאר בקצרה דברים שיש בעולם. למשל, אם הלכתי ברחוב וראיתי את הציפורים האלה, ואני רוצה לתאר למישהו כמה ציפורים ראיתי, אני יכולה לומר שראיתי ציפור, ציפור, ציפור וציפור, אבל אני יכולה להגיד בקצרה שראיתי ארבע ציפורים. ואם אני בפיצרייה ואני רוצה לקנות פיצה, פיצה ופיצה, אני יכולה פשוט לבקש מהמוכר שלוש פיצות. ומה אם אני לא רוצה פיצה שלמה? מה אם אני רוצה רק חלק מהפיצה? אני צריכה להסביר למוכר איזה כמות אני רוצה. אז בואו נדבר רגע על חצי פיצה. מה זה חצי פיצה? אולי אתם כבר יודעים למה אני מתכוונת שאני אומרת את זה, זה יהיה בערך ככה. חצי זה מה שנקבל אם נחלק שלם אחד לשני חלקים שווים. אז בואו רגע נחלק את הפיצה לשני חלקים שווים, ובאמת שאני באה לחתוך, אני מתבקשת להחליט לכמה חלקים שווים לחלק אותה. אני אבחר שתיים. אז קיבלנו חצי פיצה ועוד חצי פיצה וביחד השלם הוא פיצה אחת. אבל אני גם יכולה לחלק אותה למספר שונה של חלקים, נגיד 4. בואו נחתוך את זו ל-4 חלקים שווים. פה קיבלנו פיצה אחת שמחולקת ל-4 חלקים שווים ולכל חלק הזה קוראים רבע. אז יש לנו רבע, רבע, רבע ורבע. לשברים יש סימון מוסכם. כמו שהגדרנו קודם, חצי זה מה שנקבל אם נחלק שלם אחד לשני חלקים שווים, והסימון המוסכם הוא אחד, מתחתיו שתיים, וביניהם קו שבר. כך נראה חצי. ובאותו אופן, עבור רבע נסמן אחד, קו שבר, ומתחתיו ארבע. וכל אחת מהחתיכות פה הן רבע של פיצה. ומה אם אני רוצה לדבר על יותר מחלק אחד כזה? קודם אמרתי שלוש פיצות כשביקשתי פיצות שלמות. אבל נניח אני רוצה שלוש חתיכות כאלה. בואו נשים עליהם רגע זיתים. אני מתה על זיתים. אז אני בעצם רוצה שלוש חתיכות של רבע פיצה. רבע ועוד רבע ועוד רבע. שהם בסך הכל שלושה רבעים. ואם אני רוצה לכתוב את זה כמספר זה ייראה ככה. אז עכשיו יש לי שלושה רבעים של הפיצה מכוסים בזיתים. בתיאבון, כמו שקודם דיברנו על שלוש פיצות ואז בעצם האחד שלנו או השלם שלנו היה פיצה שלמה, הייתי יכולה גם לדבר על שלוש כיתות של תלמידים או על שלוש חבילות מאפינס ואז מהי היחידה שלנו. אז במקרה הזה השלם שלנו הוא כיתה ובמקרה הזה השלם שלנו הוא חבילת מאפינס. ובכל אחד מהמקרים אני יכולה לדבר על חלק מתוך השלם הזה. למשל, אני יכולה לומר ששליש מהכיתה אוהבים חריף, ולחצי מחבילת המאפינס יש ציפוי. ונשים לב שהכמות שמייצג השבר תלויה בשלם שבחרתי, נכון? למשל, בדוגמה עם המאפינס יש הבדל אם אני אגיד שאכלתי חצי חבילת מאפינס, כלומר השלם הוא חבילת המאפינס, או אם אני אגיד שאכלתי חצי מאפין, ואז השלם הוא מאפין אחד. ובואו נעבור לדוגמה אחרת שראינו בהתחלה. אז יש פה קבוצה של ציפורים. נתייחס לקבוצת הציפורים כולה כשלם שלנו. אנחנו צריכים לתת בלונים לשליש מהציפורים. אז שליש מתקבל מחלוקה של השלם לשלוש קבוצות שוות, ובמקרה הזה נחלק את הציפורים לשלוש קבוצות שוות, ואפשר כבר לראות שהן מסודרות ככה, נכון? בשלוש שורות שוות. אז נבחר שורה אחת מבין השורות וניתן לכל הציפורים בה בלונים. אז אמרנו, השלם שלנו במקרה הזה הוא קבוצת הציפורים, ואפשר לראות שלחמש מהציפורים יש בלונים, שהן בעצם שליש מכלל הציפורים. אוקיי, אבל בואו נעשה רגע משהו אחר. נחזור לציפורים שנייה. במקום להתייחס לכל הציפורים כקבוצה, אפשר גם להסתכל רק על קבוצת הציפורים הסגולות. נחשוב עליהן כשלם שלנו, רק לרגע. אם אני רוצה לתת בלונים לשליש מהציפורים הסגולות, אז אני בעצם רוצה לקחת את הציפורים הסגולות, יש לי שלוש כאלו, ולחלק אותן לשלוש קבוצות שוות, זאת אומרת, בכל קבוצה ציפור אחת. עכשיו אני צריכה לתת לשליש מהציפורים הסגולות בלונים, כלומר, לציפור אחת. ומה מעניין? שלמרות שבשני המקרים דיברנו על שליש, בפעם הראשונה על שליש מכלל הציפורים, ובפעם השנייה על שליש מהציפורים הסגולות, ראינו שמספר הבלונים שחילקנו היה שונה. זאת אומרת, שליש מכלל הציפורים ושליש מהציפורים הסגולות לא מתאר את אותה הכמות. זה לא אותו דבר. לכן חשוב להבין מהו השלם שאליו אנחנו מתייחסים. אז בואו נסכם. ראינו ששברים הם בעצם מספרים שמאפשרים לנו לתאר כמויות שלא היינו יכולים לתאר רק באמצעות מספרים שלמים. שברים עוזרים לנו לתאר חלק משלם, והשלם הזה יכול להיות כל דבר, בין אם זה מאפין אחד או קופסה של שמונה מאפינס. וכדי למצוא למשל חמישית משלם, אני צריכה לחלק את השלם לחמישה חלקים שווים. ולקחת חלק אחד. ויש עוד הרבה מה לומר על שברים, אבל למה שלא תגלו לבד? כנסו לאתר של 10 אצבעות, יש עוד מלא פעילויות בשבילכם.